מעבדות נהדרות לזה, חייבים לעשות את הדיקור מעבר לשבוע 21 להיריון. יש איזשהו טווח שבו אפשר לעשות את הדיקור מהשפיר, מחודש, משבוע מסוים לשבוע מסוים, או אפשר לעשות אותו למעלה במשך כל ההיריון? אפשר לעשות אותו בכל מהלך ההיריון. בכל מהלך ההיריון. אבל לרוב הדיקורים לצורכי קריוטייפ, לצורכי גנטיקה, הבחנה טרום לידתי, נעשים בין השבוע 16 ל-18 להיריון. במקרה הזה אסור להתפתות. אם אתה חושד שהייתה הדבקה, והדבקה מוקדמת בווירוס, חייבים לדחות את הדיקור לשבוע 21, כי לא תגלה אחר כך את הווירוס. הווירוס יכול לעבור רק מעבר לשבוע 21. ככל שעושים את הבדיקה יותר מאוחר, היא יותר מסוכנת? ממש לא. ממש לא. אבל אם אנחנו עושים לאישה את הבדיקה, ואנחנו רואים שאין לה שום בעיה, ואחר כך פתאום אנחנו חושדים שהיא נדבקה בווירוס, כן? אני דוחה אז את הדיקור מי שפיר לשבוע 21, ואני אומר יותר מזה. היום יש לנו אמצעים סונוגרפיים יוצאים מן הכלל. היום יש אנשים שעושים את האולטרסאונד בארץ ואנשי ה-MRI בארץ מסוגלים לגלות סמנים מקלים ביותר ועד קשים ביותר, ולכן אלה הסמנים העיקריים. לפעמים גם אם אני חושד בהדבקה ראשונית ב-CMV, אני מסתפק במעקב באולטרסאונד ו-MRI בלבד. כיוון שאם אין שום מזנים של פגיעה בגדילה, באיברים, במוח של העובר, רוב הסיכויים שהעובר הזה לא נדבק, וגם אם הוא נדבק, אותם ה-50% שנדבקו, הוא לא יהיה פגוע. הבעיה היחידה שלי היא בשמיעה, שאין לי דרך להתייחס אליה בחיים התוך רחמיים, ואז מתבצעות בדיקות מאוד מאוד מוקדמות בתקופת הימים הראשונים לחיים, ורופאי הילדים שמומחים בכך, יש שם טיפולים שיכולים לשפר. איזה טיפולים באמת יכולים כאילו לגלגל את הגלגל אחורה? זה לא לגלגל, אבל הפגיעה היא כל כך, הייתי אומר, לא פרמננטית, לא קבועה, שניתן עדיין לשפר את חלק מהשמיעה. גם אם לא להציל אותה לחלוטין, אפשר לשפר חלק מהשנייה, ואחר כך אנשי האפוזן, אלה שמומחים בשמיעה, מסוגלים לעזור להם אחר כך להתגבר לכך. אני כמובן שלא הייתי ממליץ לעשות הפסקת הריון אם מראש הייתי יודע שהפגיעה תסתיים בהפרעה בשמיעה. ומה שאתה אומר שככל שנדבקים יותר מאוחר, כמובן הסיכון הוא הרבה יותר קטן, וגם הסיכוי להידבק הוא הרבה יותר קטן. תודה רבה לפרופסור משה הוד. אם אתם חושבות על הריון, תעשו בדיקה לנוגדנים ל-CMV, ואם אתם בהריון, תבדקו, ואם אתם יכולות בשפעת, תבדקו. תמיד כדאי לבדוק. לא לצפות להפתעות, ותמיד יש מה לעשות. במקרה הגרוע, הגרוע, הגרוע ביותר, להפסיק את ההיריון, זה תמיד שווה מה שלהוליד חלילה ילד עם הרבה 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 מומים. וכעת נעבור לנושא הבא. במקרים של גידול אגרסיבי במיוחד בבלוטת המגן, הסיכוי שהחולה יחיה יותר מחודשיים נמוך מאוד. ניתוח נדיר שבוצע בחולה הצליח להסיר את הגידול ללא סיבוכים, וכמובן להציל את חייו. על הסרטן בבלוטת המגן והניתוח המורכב, משוחח עם אחד המנתחים, דוקטור אבי חפץ, מהיחידה לכירורגיה ואונקולוגיה של ראש וצוואר בבית החולים אסותא. אז בואו נתחיל קודם כל, בכמה מילים, איך אומרים, 60 שניות על בלוטת המגן. מהי בלוטת המגן? בלוטת המגן היא בלוטה שנקראת אחת מהבלוטות האנדוקריניות של הגוף. היא מפרישה את הורמון המגן, שהוא בעצם אחראי על המטאבוליזם של כל תא ותא בגוף. זאת אומרת, בלי הורמון הבלוטה בעצם אי אפשר להתקיים לאורך זמן. יש תחליף להורמון הבלוטה, אבל בלעדיו אי אפשר להתקיים. זה הורמון שאחראי על כל חילוף החומרים, ואת אומר שבכל תא ותא יש רצפטור, יש חישן שצריך וסופג את אותו הורמון. משהו כזה. מהו סרטן של בלוטת המגן? סרטן בכלל זה בעצם איזשהו תא שעבר איזשהו שינוי גנטי כזה או אחר, ומתחיל להתרבות מעבר למה שהוא צריך להתרבות, ויוצר לאט לאט אותה ואותה, ולאט לאט נוצר גידול שיכול להיות ממאיר או שפיר. סרטן זה אומר גידול ממאיר של הבלוטה. ממאיר, דהיינו, עם יכולת התפשטות מעבר לבלוטה, לבלוטות לימפה, או גורות מורחקות בכל מקום בגוף בעצם. התא שאיבד את השליטה, את הקונטרול, את הצמיחה שלו וצומח, במקרה זה הוא גם יפריש את הורמון בלוטת המגן אותו? בדרך כלל לא. בדרך כלל לא. כמעט תמיד לא. איזה אוכלוסייה נמצאת בסיכון יותר לפתח את אותו סרטן שאנחנו מדברים עליו? איך קוראים לו אגב? אז יש כמה סוגים לסרטן בלוטת המגן. זאת אומרת, הסרטן השכיח בבלוטת המגן הוא סרטן לא אגרסיבי יחסית, הוא נקרא סרטן פפילרי. הקאונטר פארט שלו סרטן פוליקולרי, והלו מהווים כ-90% מסוגי הסרטן של בלוטת המגן. קל לטפל בהם יחסית, והם מופיעים יותר בנשים צעירות. אפשר להחלים מהם. בנשים צעירות ההחלמה היא כמעט ב-100% מהחולים, עם ניתוח נכון.
ניתוח טיפולים, אבל זה לא ניכנס לזה כרגע. כן. בעיקר ניתוח טיפולים, כמעט ולא קיימים לסרטן בעוטת המגן מבחינת כימותרפיה. הקרנות, אנחנו נדיר נותנים לסרטן הזה. למה? עוד פעם, כי ההבראה היא מלאה כמעט תמיד בלי זה. יש סוגי סרטן יותר אגרסיביים, ובעיקר שניים. אחד זה הסרטן המדולרי, שזה אותו ניתוח שדיברנו עליו. הסרטן המדולרי הוא יותר אגרסיבי, הוא מופיע באופן די שווה בגברים ונשים, הוא מופיע באוכלוסייה יותר מבוגרת, אבל מופיע גם בילדים כשהוא קשור לתסמונת גנטית מאוד ברורה. יש לנו גן שאנחנו מכירים אותו, יכולים לזהות אותו, שאחראי לייצור הגידול הזה. אנחנו יודעים לא רק שיש לנו את הגן הזה, אלא כשיש מישהו במשפחה עם הגידול הזה, אנחנו בודקים את הגן בכל אחד מבני המשפחה, כי אנחנו יודעים שאם יש להם את הגן חיובי, צריך מיד להוציא להם את בלוטת המגן. כלומר, זה סרטן גנטי. לגמרי. כן, אוקיי. ואז אתה איתרת, מה תעשה? בוא נגיד, אם אתה מאתר, שלב. נגיד אם אתה מאתר ילד שיש לו את הגן הזה, או משפחה שיש לה את הגן הזה, תוציא באופן מגן, באופן פרופילקטי את הבלוטה? כן, כן. בגידול הזה יש קבוצת של מחלות שנקראות מן, תסמונת של אוסף של מחלות אנדוקריניות, ואם זיהינו את הגן שמקשר אותם לאותה קבוצה, תלוי איזה תת קבוצה, לא משנה, אבל מגיל שנה, אפילו לפני זה, ובסוג השני עד גיל 6, אנחנו מחויבים להוציא את בלוטת המגן. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהסיכוי של הילד לשרוד, אם הוצאנו את הבלוטה לפני התפתחות סרטן, היא 100%, אחרי התפתחות סרטן היא יורדת עד 50%. ומה השכיחות שיש ילד או אדם שיש לו את הגן הזה יפתח סרטן? זה 100%? 100%. כן. אוקיי, אז זה באמת... או אין 100% ברפואה, אבל קרוב ל-100%. עכשיו, בוא ספר לנו על המקרה הנדיר שלאחרונה טיפלת וניתחת. אז הגיע חולה, מבוגר בן 60, מבוגר זה מי ש10 שנים מעליי. כן, וזה הגיל שאתה אומר שהוא לגביי מאוד צעיר, אבל בוא נמשיך הלאה. הגיע חולה עם מחלה, עם סרטן מדולרי שהוא בעצמו כבר אגרסיבי, עם מחלה מאוד מפושטת בשני צידי הצוואר, המון בלוטות לימפה נגועות, חודרות כל מבנה אפשרי בצוואר. הגיע מצב מאוד קשה. מצב מאוד... קלינית הוא לא ידע שיש לו גידול. כן. אבל כשבודקים זה המצב, פלוס גורה שנמצאת בבסיס הגולגולת, שחודרת את כלי הדם הראשיים של המוח, מאוד קשה לגישה, נמצאת בעצם פנימית לעצם הלסת בבסיס הגולגולת האמצעי. זה מקרה שעד לפני כמה שנים לא היו נוגעים בו. זה מקרה שבמקום שממנו הוא בא, אמרו לו שבעצם, וזה לא בארץ, אמרו לו שאין מה לעשות. בוא ספר לי מה עשיתם. מה שעשינו זה קודם כל עשינו מה שנקרא אמבוליזציה, זאת אומרת צנתור. זה לא אני עשיתי, זה עשה הצנתר, דוקטור מימון. ודרך צנתור חסימה גם של העורק הראשי של הצוואר, אחרי שבדקנו שאפשר לחסום אותו, שמוביל דם למוח, כן. ואנחנו בונים בעצם על העורק השני, וגם של כלי הדם שמזינים את אותו גידול. זאת אומרת, הוא נותן לנו בעצם, נותן לי אחריו, שדה יותר נוח לניתוח. כלומר, בוא נגיד ככה, לכל גידול ישנה הספקת דם. מה שעשה המצנתר, הוא הכניס צינורית לתוך כלי הדם שמזין את הגידול, ופשוט סתם אותו, עשה בו טרומבוזה. ואז הגידול לא קיבל דם ומת. ואז היה לך, לא מת, אבל היה לך הרבה יותר קל לגשת לסביבה ולטפל שם. נכון, הוא גם עשה צנתור של כלי הדם הראשי של המוח, שהגידול ישב עליו, כדי שנוכל, אם צריך לכרות אותו, בלי לחשוש מדימום מסיבי, באזור מאוד קשה לגישה. זה דבר שמקובל לגידולים אחרים, לא לסוג הזה של גידולים סרטניים. אולי דקה אחת רק נראה טיפה את האנטומיה, בוא תגיד לנו מה אנחנו רואים כאן. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם את המבנה הסחוסי של הגרון, זאת אומרת, אם אנחנו רואים שם את הסחוס המרכזי, האפור בצורת פרפר כן. באמצע, כן. מאחוריו יושבים את הרי הקול. כן. למטה באדום, בלוטת המגן, שיש לה מבנה טיפוסי של שתי אונות, האונה האמצעית זה בעצם שריט של אותו צינור שממנו מתפתחת בלוטת המגן בתקופה העוברית. בואו נראה את התמונה הבאה. פה אנחנו רואים גברת עם הגדלה של בלוטת המגן, אנחנו רואים את הבלט האופייני במיקום האופייני בצוואר כן. התחתון. במקרה הזה זה בעצם הגדלה שפירה באזור שממנו היא באה, זה נובע הרבה פעמים מחוסר ביוד בדיאטה. Okay, בואו נראה דבר נוסף. פה אנחנו רואים גוש גדול מאוד של האונה הימנית של בלוטת המגן. הגוש הזה דוחק את הקנה ואת הגרון מימין לשמאל, יכול לגרום להפרעות בנשימה, יכול לגרום לקשיים בבליעה. גוש כזה בסבירות יותר גבוהה
גם כי הוא גדול, גם כי זה גבר, ובגברים שכיחות הסרטן יותר גבוהה, גוש כזה צריך לצאת החוצה. בוא נראה, אם יש לנו עוד תמונה אחת, כן? פה אנחנו רואים את השיטה של בדיקת בלוטת המגן, בדיקה רגילה היא מקדימה, אבל דווקא בבלוטת המגן ובבלוטות הלימפה, קל יותר, נוח יותר לבדוק מאחור. עכשיו הרופא עומד מאחורי החולה וממשש את הגוש, את הצוואר, כן. נכון. אוקיי, יש לנו עוד תמונה, או זאת התמונה, כן? הנה, פה אנחנו רואים. פה אנחנו רואים בעצם הדרך הקלה ביותר והשכיחה ביותר לזהות סרטן של בלוטת המגן היא באולטרסאונד. אולטרסאונד, בדיקה בלי הקרנות, קלה. אפשר לזהות גוש שהוא חשוד מבחינה סונוגרפית, אנחנו רואים את ההסתיידויות שרואים שם בתמונה, שההסתיידויות הקטנות האלה מאוד אופייניות לסרטן הבלוטה, הסרטן הפפילרי שהוא גם השכיח, ואז בהכוונה של אולטרסאונד אפשר לעשות ביופסיה עם מחט עדינה, לקחת כמה תאים לבדיקה. בוא נמשיך לדבר לגבי הניתוח. חלק אחד היה, חלק שהיה, אתה אומר, היה גם גרורה באזור המוח, טיפלתם בה? לא, המוח אלא בסיס גולגולת. בסיס הגולגולת, סליחה. שכן, קרטנו אותה. קרטתם אותה. עכשיו, מה עשיתם לגבי שאר הגידול? הוצאנו את כולו. זאת אומרת, מה שעשינו זה בעצם קריטה של כל בלוטת המגן, מה שאנחנו עושים בכל סרטן של, כמעט בכל סרטן של הבלוטה, וניקינו את הבלוטות משני צידי הצוואר, כולל הבלוטות שסמוכות לבלוטת המגן, מה שנקרא האזורים הפארה-טרכיאליים, או המדור המרכזי, ואת הבלוטות במדור הצידי, זאת אומרת, סביב אותם כלי דם שמובילים דם למוח ומרוקנים דם מהמוח. שם היו צברים של בלוטות, חלקם חדרו את כלי הדם של המוח והיינו צריכים לכרות אותם. הגידול נחרד בסופו של דבר. באותו אזור, בבסיס הגולגולת, הקריטה לא יכולה להיות של 100% מהגידול. ודאי. ומבחינה מיקרוסקופית נשאר שם מעט מאוד גידול, שהשארנו אותו לחבר'ה המקרינים כדי לקבל קרינה. שאר הגידול נחרד בשלמות, והצוואר בעצם כרגע נקי מגידול. מה הסיכוי שהגידול יחזור אם נשארו בכל זאת תאים, ועד כמה הגידול הזה כן או לא מגיב לקרינה? אז לפני הניתוח שוחחתי רבות עם האונקולוגים, שבעצם המטרה הייתה האם אפשר להוציא את הגידול הזה ולהשאיר כמות מזערית שלו, רק אז הניתוח היה מוצדק. וזה מה שבעצם בסופו של דבר עשינו. אם היינו משאירים את המסה העיקרית שם בבסיס הגולגולת ומוציאים את כל שאר הצוואר, הפקטור שיקבע את המשך הסבל שלו ואת אורך החיים שלו, זו אותה הגרורה בבסיס גולגולת, ולכן במקרה כזה לא היינו בעצם עושים את הניתוח. לכן מעל 99% הייתי אומר מהגידול הוסר. באיזה גיל החולה הזה היה? סביב 60. סביב 60. עכשיו, אם החולה היה בגיל 60, ואנחנו אמרנו שזה משהו גנטי, האם זה לא היה אמור להתפתח הרבה קודם? לא תמיד. לא תמיד. לא תמיד. אנחנו רואים מקרים כאלה שזה מתפתח בגיל מאוחר. חלק מהגידולים הם לא גנטיים. זאת אומרת, כן. האיש הזה הלך ועשה בדיקה גנטית שעוד אין לנו, כן. אבל אם היא שלילית, אז זה אומר שזה גידול ספורדי, זאת אומרת, אחת באוכלוסייה יכול לקבל גם את הגידול הזה. מה השכיחות של הגידול הזה, סלח הכל? הוא נדיר? היא נדירה, זאת אומרת, הוא מהווה אחוזים בודדים מגידולי בלוטת המגן. וטוב שכך. וטוב שכך. תודה רבה. ובלי בלוטת מגן אפשר לחיות מצוין, יש כדורים תחליפיים שמספקים את אותו הורמון. תודה רבה לדוקטור אבי חפץ ולפרופסור משה הוד. אחרי הפרסמות נשמע דרכים להפחתת קולסטרול בעזרת הנטורופתיה, וגם על אימון הקרוספיט. כך חוזרים.